יובל דרור, מומחה לאינטרנט וטכנולוגיה, אורח קבוע בתוכניתנו. אנחנו מדברים היום על זכותם של מובילי מידע, כלומר חברות כמו, אני יודע, הוט או בזק, לקבוע באיזה תנאים הם מצ'פרים אחדים מלקוחותיהם. אז יש כאלה שאומרים, כולם צריכים לקבל יחס שווה, ויש כאלה שיתנו, תשמע, זה עסק כמו כל עסק, אני מותר לי למכור בסיטונות. אם אתה קניין גדול, אני אתן לך מחיר יותר טוב. בעניין הזה גם הרשות התקשורת האמריקאית חיוותה דעה, וגם אנחנו מתלבטים בשאלות. אז מה הבעיה פה? הבעיה היא שבמקור, באינטרנט, כל הפקטים, כל חבילות המידע נולדו שוות. זה היה המקור. המקור הוא שכאשר אני גולש לוויינט או לניו יורק טיימס, אני מקבל מהתשתית, לא מהאתר, אלא מהתשתית, מהצנרת, את אותו היחס. כל הקודם זוכה, וכולם מקבלים את אותו היחס. בשנים האחרונות, חברות התקשורת, בגלל כל מיני שינויי רגולציה בארצות הברית, ואני מתייחס כרגע רק לארצות הברית, מנסות לשנות את הדבר המאוד עקרוני הזה, ולגרום לכך שבעצם, במקום שכולם יהיו שווים, אנחנו נעלה על מטוס. ובמטוס יש מחלקת תיירים, ומחלקת עסקים, ומחלקה ראשונה. ומי שישלם יותר, יקבל מהתשתית, כלומר מהמטוס, יחס יותר טוב. עכשיו צריך להבין, העלות לא תיפול עלינו, אלא היא תיפול על אתרי האינטרנט. כלומר, אם גוגל תגיד, אני רוצה שמי שמגיע ליוטיוב, שהוא אתר של גוגל, יקבל יחס טוב, הוא לא יצטרך לעמוד בתור, לא יהיה לו את הבאפרינג הזה, באפרינג, באפרינג, מחכה. אני אשלם לקומקאסט או ל-AT&T כמה דולרים, כמה הרבה מאוד דולרים, ואז כאשר אני כמנוי AT&T יגלוש ליוטיוב, AT&T באמצעות הטכנולוגיה שלו יכולה להסתכל לתוך הפאקט ולהגיד, הוא מנוי שלי והוא רוצה לגלוש לגוגל, גוגל שילמה לי, אני אתן לו יחס יותר טוב מאשר מישהו שלא שילם. עכשיו אתה אומר, יש באמת, יש ויכוח, למה לא? למה לא בעצם? התשובה היא... בואו נעשה אנלוגיה. יש כביש 6, כן? כן. חברת כביש 6 יכולה לומר לחברת תחבורה ענקית, אתם מעבירים פה 300 משאיות ביום, אנחנו מוזילים להם את המחיר. מותר לה או לא? השאלה אם אנחנו רוצים שהאינטרנט תתנהג כמו כביש אגרה. זאת השאלה. תראה, הוויכוח... אתה משווה אותו למטוס, אז מה אתה רוצה? כן, לא, אני יורד על רגע מה... אני שואל רק אם במחלקת תיירים באינטרנט יהיה מקום לרגליים או לא. זה הדבר היחיד שמטריד. הבעיה המרכזית היא, מצד אחד הם אומרים, כל העניין הזה הוא עניין תיאורטי. למה אתם נכנסים עם רגולציה? זה מה שרפובליקנים אומרים. אין שום סיבה עכשיו לנהל את הרשת. מהצד השני, אומרים, תומכים בניטרליות הרשת, זה יכול לפגוע בחברות קטנות. הרי גם גוגל וגם פייסבוק היו פעם סטארט-אפים. הם היו פעם חברות קטנות. אם הם היו צריכות לשלם לתשתית כדי לקבל יחס כמו מייקרוסופט הגדולה, אולי הם לא היו מגיעות להיות גוגל ופייסבוק. עכשיו, אחרי שנה של דיונים, התקבלה ההחלטה. וההחלטה אומרת את הדבר הבא. אומרת ה-FCC. באינטרנט הקווי, הנייח, ניטרליות. ניטרליות מוחלטת, אתה לא יכול להפלות, אתה לא יכול לתת למישהו עדיפות, ואתה לא יכול גם לבלום מישהו, אתה לא יכול לעכב מישהו, אתה לא יכול לחסום אף אתר. עד כאן נדע. ואז אנחנו מגיעים אל האינטרנט הסלולרי. כאן אומרת ה-FCC, זה לא אותו דבר. באינטרנט הסלולרי יש תחרות מאוד גדולה, אנחנו ניתן לחברות הסלולר לעשות שם מה שהן רוצות, פחות או יותר. המשמעות היא שלמעט שיחות וויס, למעט וויס אובר IP, למעט שהם לא יכולים לחסום את סקייפ, חברות הסלולר, אם AT&T מחר פותחת יוטיוב, או היא פותחת מחר את פייסבוק, ל-FCC אין בעיה שהיא תחסום את פייסבוק האמיתית. או תחסום את יוטיוב. עד כדי כך זה בעייתי, ולכן מתחילה מאומה עכשיו בארצות הברית. כי כולם עוברים לאינטרנט סלולרי. אנחנו לאט לאט עוזבים את המחשב ועוברים לאינטרנט סלולרי, ואם שם תהיה עדיפות, יהיו שירותים שייפגעו, ולכן המאומה הגדולה. מה, פה זה, הסוגיה הזאת חדה? שאלה מצוינת, ועדת הכלכלה קיבלה בתחילת החודש החלטה שבאינטרנט הסלולרי בישראל יש ניטרליות. בניגוד לארצות הברית, היא קבעה שיש ניטרליות ברשת, ברשת הסלולרית. כלומר, אפשר לומר שאנחנו כאילו יותר מתקדמים מארצות הברית, וזה גם ללמדך על כמות הלחץ והאינטרס. יש לנו שר תקשורת מאוד מעניין, כחלון, בחיי. הוא שר תקשורת מאוד מעניין. אכן. יש לו מה שנקרא... אני חושב שזאת החלטה חשובה. אותו עבר שבדרך כלל מייחסים אותו לאומץ. אנחנו עוד נגלה כמה זאת החלטה אמיצה, כאשר נראה מה קורה בארצות הברית. מה אתה מביט עלינו? מה אתה זה? תודה רבה לכם, אנחנו צריכים להם. תודה רבה. מהדורת החדשות המלאה, מיד.